למרות שהמלח הוא לא חבר טוב של השמרים, בצקי שמרים מלוכים הם מוצר ראו ונמכר. היום אנחנו נכין מאפה של שמרים עם ארטישוק, עגבניות, גבינת גרנה פדאנו, ויהיה מעניין. היום עוזר לי שלום, וכבר מתחיל להכין את הבצק, וכדי לעשות בצק שמרים מדופף, מה שאנחנו עושים, דבר ראשון, אנחנו מכינים את החמה עבור הקיפולים של הבצק הזה. בצק שמרים מדופף, מתחילים. חמה נכנסת פנימה ישירות לקערת המיקסר. החמה צריכה להיות, שוב, קצת קרה, אבל לא קשה מדי. את החמה שלי אני מטבל בכל מיני תבלינים מעניינים. הפעם בחרתי במעט פלפל שחור שאהוב עליי. ובנוסף, באגוז מוסקת, באמצעות מתחנה, מקבלים אגוז מוסקת טרי. תחון עם ארומה ומרקם נפלאים, אגוז המוסקת, עשיר בברזל וסידן. בנוסף, עגבניות, עגבניות מיובשות, אפשר לרכוש אותם כצימוקים, עגבניות מיובשות קטנות, או פשוט לקצוץ, ממש כמו לסלט מושקע, אותם אני מכניס פנימה. הרעיון המרכזי, לערבב את שני המוצרים המרכזיים, העגבניות והחמאה ביחד. מערבבים עד שמקבלים פשוט מרקם אחיד, מהירות איטית עד בינונית. ערבול קצר עד כדקה, לא יותר. שוב פעם, אני גם רואה כל הזמן, עגבניות, חמאה, ביחד. אני מעביר את החמאה עם העגבניות ישירות למשטח עבודה, עם ניילון נצמד. בצק שמרים מלוח, בדיוק כמו בקונדיטוריה. גם פה אני לוקח את הניילון הנצמד, ועם כף היד, יוצר שכבה דקה של כסנטימטר. אני מנסה כבר ליצור איזושהי צורה מלבנית, שיהיה לי קל לקפל את אותה חמאה עם העגבניות לתוך הבצק. כל זה נכנס למקרר, להתייצבות, ובזמן שזה במקרר, אנחנו כבר מכינים את הבצק. מכינים את הבצק, אני הפעם עובד עם וב הלישה, ומכניס פנימה את כל החומרים. 400 גרם קמח לחם מאפשר לי לקבל מאפה עם ווליום, עם נפח לאחר האפייה. אנחנו יודעים שנפח מאוד משמעותי לטעם הסופי. אני מוסיף שמרים, שמרים טריים. מפורר אותם מעט. אין על ריח של שמרים טריים. סוכר, לא הרבה. אפילו שהמאפה מלוח, סוכר הכרחי. חלב. ביצה, ובנוסף אני מוסיף מעט מלח, וכמובן מים. את החמאה נכניס בשלב יותר מאוחר. ומתחיל ללוש. לאחר ריבול ראשוני של מספר דקות, 4-5 דקות, נתקבל בצק. זה השלב שאני מכניס פנימה את החמאה. השלב הכרחי להצלחת הבצק זה הטמפרטורה והמרקם שהחמאה נכנסת אליו. חשוב מאוד שהחמאה לא תהיה קרה מאוד, לא תהיה קשה. אחרת, היא לא תיבלע בתוך הבצק. זהו זה, לישה 7-8 דקות, בצק לא יהיה חלק ויפה. אני לש עם מיקסר בפעולות קיפול בצורת שמיניות, עד כ-2 קילוגרם בצק בבת אחת. בצק יוצא החוצה, למשטח עבודה מעט מקומח. שוב פעם, לא יותר מדי, ככה אני אוסף גם את הקמח. שוב פעם, מעט קמח, ניילון נצמד ולמקרר. חשוב, לפני שאנחנו מתחילים את הפעולה של הקיפול, החמאה במקרר, הבצק במקרר. ברגע ששניהם קרים, אנחנו יכולים להתחיל לעבוד. החמאה שלי קרה מן המקרר, בצק שלי שלום מוכן, נהדר. בצק שיצא מהמקרר, שלום כבר רידד אותו מעט, וכך אני יכול לחבר בין שניהם. זו החמאה, יחד עם העגבניות, יחד עם התבלינים, המוסקת והפלפל השחור. אותה אני מניח לפנים, מקמח מעט את משטח עבודה, ועם המערוך, אני מרדד מעט את הבצק. אני מתאים את הרידוד של הבצק שלי לגודל החמאה. אני מניח את החמאה בצורה
שכזו, ועוזר בעזרת כפות הידיים, לחמה להשתלב על שני שליש מן הבצק, ואותו דבר אני עושה עם החלק עם החמה. כאן אני עושה את זה ממש באיטיות, בקונדיטור הזה כמויות גדולות מאוד של בצקים, ויש מחלקה שלמה שעושה את הבצקים האלו. אותם אנשים שעובדים במחלקה הזאת מתמחים בלעשות בצקים, גם מדופפים, גם בצקי שמרים מכל מיני סוגים, ולכל מיני סוגים אני מתכוון לוגות שמרים, מאפים, הרעיון, זהה לכולם. בצקים מהסוג הזה, בצקי שמרים, אוהבים מנוחות, במיוחד שאנחנו מקפלים אותם עם חמאה, ולכן לאחר הקיפול הראשוני, אני לא עושה כרגע עוד קיפול נוסף, אני מכניס למקרר לחצי שעה, לאחר מכן קל לי לרדד שוב דק יותר, לעשות את אותו קיפול. סך הכל אני עושה שלושה קיפולים. כל פעם שאני מסיים את הקיפול הראשון, אני מסמן עם האצבע על הבצק פעם אחת, יש לי גומה. בפעם השנייה שאני אעשה עוד קיפול, אני אעשה שניים. ואז יהיה לי סימן של שני קיפולים. בשלישי, אני כבר יודע שהבצק מוכן לעבודה. שלום, אתה תמשיך לרדד את הבצק, ויש לי פה בצק אחד והמרודד. אפשר לראות את הסימון של 1, 2, 3, שלושת האצבעות, סימן שהבצק מוכן, הבצק הזה כבר עבר את שלושת הקיפולים, בדיוק כמו שראינו קודם. אבל לפני שנתחיל ונכין את המאפה, אנחנו צריכים מלית. מלית תמיד משדרגת אותו, אנחנו רגילים לקרואסון עם קרם שקדים או עם השוקולד, פעם יש לנו מאפה, מלוח, לכן הפעם אני בחרתי שוב פעם מגבינה איכותית. גבינת גרנה פדאנו היא גבינה איטלקית מסורתית ואותנטית, המקבילה בתכונותיה לגבינת הפרמז'אן, גם בחריפות וגם בארומה. ובנוסף, מכניס פנימה, אמרנו איטליה, חבל לומברדיה, גבינת הגרנה פדאנו, יש לנו גם ארטישוק. עם מעט מן השמן. ולאחר מכן, כמה פולסים, ואני יכול לבדוק מיד אם התערובת שלי מוכנה. גם פה, מבחינתי, תערובת מוכנה, לא צריכה להיות יותר מדי איסתית. בואו נרכיב את המאפה שלנו. אני מרדד את הבצק, היות והבצק הוא גדול, אבל כמו בקונדיטוריה, שבצקים גדולים, אנחנו מחלקים אותם, וככה נוח יותר לעבודות. גם פה, שימו לב, בצק עם קטעמים אדומים של העגבניות, מעט דיפוף, ואני לוקח מחצית ממנו ומתחיל לעבוד. שלב ראשון מעט משטח את הבצק, הופך לצד שלי. אני מרדד את הבצק לעובי של כחצי סנטימטר. השלב הראשוני, שלב שקצת יותר קשה, זאת אומרת, אני צריך קצת להפעיל יותר משקל, ובשלב השני, כשהבצק כבר דק, צריך לעבוד יותר בעדינות. גם פה אני נעזר במערוך, נונסטיק, שמאפשר לי לרדד את הבצק מבלי שידבק במהלך התהליך. שלב הבא, שלב של החיתוך, אני מחלק את הבצק לחצי ויוצר ריבועים מלבנים בגודל אחיד. כל אחד מהם הולך להיות מאפה. אנחנו ניקח אחד, אותו אני מעט מרדד. ומשחרר מן משטח העבודה. בכל פינה אני חותך באלכסון, כ-3 סנטימטר. והטכניקה, המלית נמצאת לידי. המרכז, מן המלית. אם אתם רוצים יותר, אין שום בעיה, אפשר. אבל יש לנו גם בצק מטובל, גם מלית נהדרת. הטכניקה שאני אראה לכם כעת היא כזו. וזה כבר הולך לחזית. אותו דבר אני ממשיך עם שאר המאפים שלי. סוג של ורד או שושנה. מזכיר כמובן את המבנה של הארטישוק. לאחר שהם מוכנים,
מכניס אותם לתבנית. נוח לי לעבוד תמיד שהתבנית קרוב אליי. התזה קלה. מעט שמן, מקסימום טעם. ומאוד קל לעבוד בשיטה הזו. מפה הדפחה של כשעה. ושלום, יש לנו תבנית מוכנה כבר? כן. להפייה? נהדר. נפלא. מריחה של ביצה. תנור שחומה מראש. 170 מעלות. אפייה של מאפים יחסית קצרה, עד 20 דקות. אני עובד עם תבנית, נונסטיק, נוחה לעבודה, ידיות אחיזה, בטוחות ונוחות. אם יש לכם שאלה, כנסו לפייסבוק של ערוץ האוכל ואני אשמח לענות. ואם יש לכם מתכון מתוק במיוחד, שלחו אליי ואולי תזכו בפרס. מתנת התחנות הגדולות של ארץ ישראל חיפה. כשאיכות ואסתטיקה שלובות זו בזו. בוש מם 5, עם מגוון רחב של אביזרים שהופכים אותו ליותר ממיקסר. בוש, טכנולוגיה לחיים. ארקוסטיל, עכשיו גם באפייה. ארקוסטיל, בחירה של שפים אצלכם במטבח. מתנת? תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. מאפים שלי יצאו מן התנור, כמו בקונדיטוריה, כרגיל, בקרת איכות. אנחנו חוצים כדי לראות את הדיפוף. מלית, גבינה, ארטישוק, עגבניות, מה שנותר כעת, כלי הגשה. שוב, מעט עגבניות מסביב. מזכירות לנו מה יש בפנים בתוך המאפה הנפלא הזה, שהריח שלו מדהים ואי אפשר לעמוד בפניו. זהו זה, השמרים המלוכים שלי מוכנים, ניתם ומיד נכין גם משהו מתוק. תיאבון.